שלום לכל גולשי PS. היום נלמד כיצד להשתמש בכלי הפנטול, כלי העט. הוא כלי מאוד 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 חשוב בפוטושופ ויש הרבה מה ללמוד עליו, אז בואו נתחיל. כדי לגשת לכלי הזה, אנחנו בעצם, יש לנו אותו פה בסרגל הכלים, הפנטול, פה בדיוק, או מקש ה-P במקלדת. גם Mac וגם Windows. אז נעשה סיקור כללי. יש לנו פה את הסרגל הזה של הפנטול, ויש לנו פה כמה דברים. אז כדי ללמוד כל דבר ודבר, אנחנו בעצם נעבור במדריך על כל הדברים. אז הדבר הראשון שאני רוצה ללמד אתכם הוא בעצם הגזירה דרך הפנטול. ובשביל לגזור אנחנו בסרגל הזה בעצם נשתמש בפאת', בשביל, במסגרת כלשהי שתנחה אותנו לשלב הבא. אנחנו יוצרים את המסגרת ואנחנו ככה בעצם עוברים לשלב הבא. אז בואו נעשה איזשהו זום, כי אני בדרך כלל עובד עם זום. ועכשיו אני אלחץ עם נקודה, ככה בעצם עובד הפנטול. נקודות וביניהם עובר איזשהו קו. אז כן, אני אלחץ עצור פה נקודה ראשונה, אעבור ויעשה פה נקודה, אל תדאגו שזה בינתיים קו ישר, ואני אצור נקודה ביניהם. על הקו עצמו אני לוחץ על נקודה כשיש לי סימן של פלוס ליד הפנטול, ובעזרת הקונטרול אני פשוט יכול לגרור את זה וככה לעשות עיכולים כלשהם. עכשיו, אני יכול גם להזיז מיקום של נקודות שבקצוות על ידי קונטרול, להחזיק את הקונטרול ופשוט למשוך את הנקודה לאן שאני רוצה. הנה קו ישר, גם בקו ישר הכל עובד כמו שצריך. אני אמשיך פה, עוד פעם קו ישר. בואו נעשה אפילו עוד קצת זום, ככה. ואני רואה שיש לי פה משהו קצת יותר מתוסבך, זאת אומרת שיש מעין נקודות כאלה. אז אני אעשה אפילו זום יותר גדול, ואני אחתוך אותם ככה, בקפדנות מאוד גדולה. אפשר גם לא בקפדנות כזו, אבל פשוט אני רגיל לדברים האלה. אז כן, עוד פעם קו ישר, וככה בעצם עובד הפנטול. עבודה מאוד נוחה בעזרת העכבר והמקלדת. הכל עם קונטרול, עם אלט אפילו לפעמים, אם אני רוצה לעשות ככה קו מתוח. כל השימוש בעצם של הפנטול הוא בעזרת העכבר והמקלדת בלבד. בואו נעשה זום אאוט כדי שאני אוכל להבדיל בין צבעים. ככה, אני אמשיך, אני אעשה פה את הקטע הזה של המטוס. בואו לא נחתוך הכל, אבל נחתוך את הרוב, את כל מה שחשוב לנו. ככה, עד בערך פה. זה לא באמת משנה, זה פשוט למדריך. אני נגיד רוצה רק את הקטע הזה במטוס. אז בואו נעשה ככה. נסגור פה, וכן, זה דבר שאני באמת רוצה ללמד אתכם גם. כדי לסגור את זה אנחנו לוחצים על הנקודה הראשונה שהוצאנו. יש לנו סימן של עיגול ליד הפנטול, וזה אומר סגירה. ככה אנחנו בעצם סוגרים. עכשיו, כשיש לנו את השביל הזה, מה שאני עושה בעצם עם המקש הימני, כשאני על כלי הפנטול, אני אלחץ מקש ימני, ויש לי פה המון אפשרויות. הדבר הראשון הוא Create Vector Mask. אני יוצר מסכה, שזה בעצם ככה גוזרים וככה אחרי זה אפשר לערוך את זה. בואו נעשה שנייה קונטרול Z, בואו נחזיר אחורה. יש לנו פה Delete Path, זאת אומרת שאני יכול פשוט להיפטר מזה. אני יכול גם ללחוץ Enter ואז ימחק את השביל. יש לנו פה Define Costume Shape, זאת אומרת להכין צורה שאחר כך נוכל להשתמש בה בכלי הצורות שלנו. יש לנו פה Make Selection, אני יכול ליצור סימון, יש לי פה הגדרה של Feather, אם אתם זוכרים מה זה. יש לי פה Anti-Alias, בסדר, זה לא משנה לנו. אז אם אני לוחץ אוקיי, אז יש לי פה את שביל הנמלים הזה שככה נוצר בדיוק איפה שסימנו. ואז אפשר להתעסק עם זה, אפשר לחתוך, אפשר כל דבר. הדבר הבא שלנו הוא בעצם ה-Fill Path. אנחנו ממלאים במילוי של צבע אחיד את החלל שסימנו. זאת אומרת, ככה, צבע אחיד אפשר לבחור שם המון צבעים, ויש Stroke Path, זאת אומרת, אנחנו יוצרים מסגרת סביב איפה שסימנו. אני אעשה עם בראש,
כדי להגדיר את המסגרת, אנחנו מגדירים את המברשת, והמברשת האחרונה שהשתמשנו בה, זה בעצם תהיה הסטרוק, או שאנחנו אפילו יכולים לעשות כלים אחרים, כמו פנסיל או משהו כזה. פנסיל לא כל כך מומלץ, אבל זה לא משנה. או יש לנו פה גם free transform path. זאת אומרת שאנחנו יכולים עכשיו לסובב את מה שסימנו. זה לא יסובב את התמונה או משהו. בשביל זה אנחנו נצטרך לעשות mix selection ואז Ctrl T ואז נוכל להוזיז את זה. אבל זה לא קריטי לנו. בואו נעשה כך. אז כן, זה מה שיש לנו עד עכשיו. אבל מה קורה אם אני רוצה בעצמי ליצור צורות? אז בואו נעבור לפה. בואו נבחר צבע כלשהו. אני אבחר משהו כחול ככה מאוד פשוט. והפעם בסרגל הזה אנחנו נעבור לפה, ל-shape layers. ועכשיו על אותו עיקרון, כמו שעשינו מקודם, אני יכול ליצור צורות משלי. הפעם Shift יוצר קו ישר, ככה קו ישר נוצר על ידי Shift, כשאני מחזיק את Shift ואז רק לוחץ ולעשות את הנקודה. עכשיו אני אצור עוד מקום פה, ואני אסגור את זה, ואז אני אלחץ מקש ימני, כשיש לי X ליד פה בכלי, ואני אלחץ על Add Anchor Point. עכשיו אני אגרור את הנקודה, בערך ככה, מעין צורה כזו שכרגע, מה שנקרא המצאתי, משהו כזה. אפשר לשחק עם זה, אפשר ליצור דברים באמת יפים עם הכלי הזה. ואחר כך כשאני רוצה לערוך את זה, אם אני ארצה לשנות את הצורה, אני פשוט לוחץ פה על הקטע הזה של השייפ. אני אלחץ על זה כדי שתהיה המסגרת המשולשת שלנו, ואז אני פשוט לוחץ על Add Anchor Point ואני יכול להוסיף כרגיל. אני יכול ליצור עוד פעם צורה, ככה משהו כזה, אין לי מושג מה אני יוצר פה, אבל כן, זה הבסיס. אז כן, ככה אפשר ליצור צורות, ושימו לב שכשנגדיל הצורה תשמור על האיכות שלה, שזה דבר שמאוד חשוב לנו. אז כן, זה בעצם היה המדריך לפנטול. הצטרפו אליי במדריכים הבאים, ותודה רבה לכם שצפיתם. אם אתם רוצים עוד מדריכים, www.p-s.co.il. אני ליאור בנינסון, ותודה רבה לכם שצפיתם.